יפה מאוד. מה עושים בבית פת? מכינים שמן זית. יפה מאוד. איך מכינים את שמן הזית? מזית, יפה מאוד. מה עושים לזיתים? אז אחרי, איך אנחנו קוראים לפעולה שאנחנו עושים את הזיתים מהעץ? אנחנו מוסקים את הזיתים. אחרי שמסקנו את הזיתים, אנחנו שמים אותם כאן. פה היו מין משולשים כאלה, כמו שאתם מכירים בפיצה, היו מניחים את הזיתים, האבן הייתה מסתובבת, היו מסתובבים את האבן, לוקחים את הזיתים האלה, שמים אותם בתוך סלים של קש, בתוך עקלים, מניחים אותם פה, פה הייתה קורה ארוכה, קורת בד, ולכן המקום הזה נקרא בית בד. איך עבד בית בד? בדיוק ככה. כאן בקיר הזה הייתה נמצא הקורה, ככה. בית בד. הקלים היו מונחים שם, המשקולות האלה נחצבו מפה, לא הביאו אותם לכאן. האבן הזאת היא גם כן מאיפשהו פה מהסביבה, היא לא נחצבה פה, וגם זו היא אבן אחרת, היא יותר קשה, היא לא מכאן, היא מובאה ממקום אחר. ואם תסתכלו טוב, עכשיו רואים עוד אבן כזאת, מה שאתם רואים פה, ככה זה נמצא, רק לדבר אחד. האבן הזו, אותה ככה, ככה נמצא.